בזמן שבעלי מסעדות בכל המדינה משוועים למתן האות שיאפשר להם להתחיל לחזור לשגרה, בסדרות הגעתון בנהריה, תחושה של דז'ה וו. יש איזשהו פחד לפתוח את המסעדה ולמצוא את עצמנו שוב פעם בגלל הידבקות נוסף, ואז שוב פעם לסגור, ואז שוב פעם כל ההכנות הולכות לזבל. קרה פה מקרה לעיר הזו שהוא חריג, שיטפון בשמיני לינואר, אסון מקומי, יחד עם תקופת הקורונה, נוצר מצב שברצף בעלי העסקים בנהריה איבדו את החגים, איבדו את הפרנסה, איבדו את ההכנסות. העסק של אסי נפגע באופן הקשה ביותר בהצפות בינואר. חודש עבר עד שהחזיר את המקום לפעילות, שלושה שבועות חלפו ושוב הוא נאלץ לנעול את הדלתות ולשלוח את העובדים לבתיהם. כמו שאתם רואים זה המטבח, מטבח שומם, קיבינו את כל המקררים, את כל השקעות העיקריות של השיטפונות כבר שולמו, כבר פרסנו קדימה, תוקן הכל, חזרנו לעבודה, ופרצה הקורונה. אם הקורנטה פורצת שבועיים או שלושה שבועות לפני, יכול להיות שהיית מוצא את המקום עדיין מלא בבוץ ומלא בנזקים של הצפה. למעלה מעשור הוא בעסקים, והוא בהחלט מכין עצמו לאפשרות שהשילוב בין הצפות למגפה בפחות מחצי שנה הוא מכה שלא יוכל להתאושש ממנה. בסיטואציה כזאת, שאני משלם שכירויות מהחסכונות של הילדים שלי, ושאני משלם לכל הספקים ולכל העובדים מהלוואות שאני לא יודע איך אני אחזיר, אירינה, בבקשה, תספרי לנו מה קיבלת, מה היה עד עכשיו, איזה פיצוי קיבלתם עד עכשיו, איזה סיוע. נתחיל מזה שמאותה ועדת כספים הכל נעצר, וביחד עם זה הגיעה גם הקורונה. ושום פיצוי, שום סיוע, שום מענק, לא קיבלנו כלום. הרבה הבטחות קיבלה נהריה לאחר השיטפון בינואר. ואני יודע ששואלים מה עם הכסף והכל, אז גם זה ממש בתהליכים אחרונים של פתרון ויגיע הכסף לעיר נהריה. ראש העיר מפגין אופטימיות, אבל בפועל מיליוני שקלים שהובטחו ממשרד הפנים, התיירות והגנת הסביבה, הועברו באופן חלקי בלבד. הוא מגלה סבלנות גם בעניין התוכנית לביסות 100 געתון של רשות הניקוז, זו שמדברים עליה שנים ושאחרי ההצפות אושררה גם בהחלטת ממשלה, אף על פי שהמאגרים שאמורים להציל את נהריה משיטפון נוסף, עוד לא נראים במדרונות הגליל המערבי. זה ייקח קצת זמן. עוד פעם, בגלל עניינים סטטוטוריים ובירוקרטיה, אבל אני בטוח שהמדינה מבינה שהיא לא תוכל שוב, אתה יודע, בסוף זה עניין של חיים ומוות, וצריך לטפל בזה ומטפלו בזה. בינתיים הוקמו מחסומים שימנעו גישה לאזור הנחל במקרה שזה יעלה שוב על גדותיו, אבל לפי שעה המצוקות של הסדרה היבשה נראות מטרידות הרבה יותר. אנחנו לא ישנים בלילות, אני יכולה לשתף אתכם מהחוויה שאני עברתי הלילה. זה כבר 4 חודשים שאנחנו לא ישנים, אנחנו לא מתפקדים, העסק שלנו קורס. אני חושב שהמדינה צריכה לעשות מאמץ קטן להחריג את נהריה בעניין הזה. לא מדובר בהרבה כסף למדינת ישראל. לא מדובר ביותר מ-11 מיליון שקלים, אתה לוקח את כל האירוע עצמו. כמעט חצי שנה לא זכו בעלי העסקים בנהריה לשגרה. עכשיו בהדרגה הם יוצאים שוב לקרב חייהם, דומה לקרב שנכון לעמיתיהם בכל הארץ, אבל קשה הרבה יותר.